טוב, היום אני רוצה להראות לכם את המתכון של עוגת השמרים החלבית עם השוקולד והחלבה. עוגה ככה מעודנת, טעימה כל כך ומאוד יפה להגשה. קלה, קלה, ממש קל. אז בואו נתחיל. אם פספסתם משהו בתהליך, תמיד תוכלו לפתוח את החץ הקטן שמתחת למסך בצד שמאל, ושם יהיה לכם כל המתכון הכתוב. בהצלחה! אוקיי, אז אנחנו מתחילים להכין את הבצק, ואלה הם החומרים. אז יש לנו כאן 500 גרם קמח לבן מנופה, חצי כוס סוכר, שני שליש כוס חלב פושר, זאת אומרת בטמפרטורת החדר, לא קר מדי, כף שמרים יבשים, 100 גרם חמאה בטמפרטורת החדר, שתי ביצים גודל לארג', חצי כפית מלח, כפית תמצית שחדים, ולמילוי, יש לי כאן 150 גרם חלבה בערך, שוקולד למריחה מכל סוג שאתם אוהבים, שחר, נוטלה, חלבי או פרווה, מה שבא לכם, הבצק בעיקרון חלבי, קינמון וקקאו לפיזור על השוקולד. ונתחיל להכניס למיקסר את הנוזלים עם הסוכר. אז אני מכניסה את החלב, את הסוכר, את השמרים, ונותנת לזה ערבוב קל. מכניסה את החמאה, את הביצים, את תמצית הווניל, ועכשיו אני אכניס את הקמח בהדרגה תוך כדי לישה במלוש. ומשחררת את הבצק מהמיקסר. כמו שאתם רואים, הבצק ממש רך על גבול הדביק. אני אוספת אותו לכדור. כדור חלק, ומניחה אותו בתוך קערת ההדפחה. גם את הבצק אני משמנת מעט מלמעלה, שלא יקבל קרום. ונותנת לו להכפיל את נפחו, שעה, שעה וחצי, כמה זמן שלוקח. הנה הבצק תפח, מורידה לו את הנפח, מגלגלת אותו ומכניסה אותו לשקית ניילון, למקרר. מחר אני אפתח אותו ואני אמלא. ככה בשתי שקיות ניילון, הבצק הולך למנוחה במקרר. אין שום בעיה להכין אותו יום קודם, הוא יוצא מצוין. ואם פספסתם משהו לאורך כל התהליך עם החומרים, עם סדר העבודה וכולי, תמיד תוכלו לפתוח את החץ הקטן שמתחת למסך בצד שמאל, שם יחכה לכם המתכון הכתוב במלואו. בהצלחה! הנה הבצק אחרי לילה במקרר. הכנתי סיר קפיץ, אני טיפה אשמן עם ספרי. שמתי נייר אפייה למטה. קימחתי מעט את משטח העבודה ואני מחלקת את הבצק לשתיים. אחד חוזר לניילון ואחד אני ארדד.
כך רידדתי למלבן די גדול. עכשיו אני אמרח אותו בשוקולד. שכבה נדיבה של שוקולד. עכשיו אני מפזרת את הקינמון. וקקאו. ואת החלווה המפוררת שהכנתי. לא צריך הרבה, 100-150 גרם או כמה שאתם אוהבים. זה הכל, עכשיו אני מגלגלת. כך מקפלת את השוליים שהמילוי לא יברח לנו. ומקפלת עד הסוף. בסכין חדה חציתי את השטרוד הזה לשתיים, ואני מגלגלת אותו סביב עצמו. וכמו שהוא, אני מרימה אותו ומניחה אותו בסיר אפייה. וכך אני עושה גם עם החלק השני. סידרתי גם את החלק השני, קצת יש רווח בין העוגה לשוליים, ועכשיו אני אכסה את זה בניילון, ואתן לזה לתפוח בערך חצי שעה או אפילו יותר. בינתיים אני מכינה ביצה טרופה כדי למרוח את העוגה לפני האפייה, רק אחרי שזה יתפח. אוקיי, העוגה תפחה, לקח לה בערך 30 דקות, אולי טיפה יותר. אני מורחת אותה בביצה הטרופה ומכניסה אותה לתנור בחום של 180 מעלות על תנור רגיל, ואחר כך אני אראה לכם איך אני מכינה את הגלזורה, את הגלזורת סוכר, שהיא נותנת לזה יופי, יופי וטעם. אני מכינה את הגלזורת סוכר, שמתי פה 3 כפות גדושות של אבקת סוכר, יש לי כאן מים קרים, ואני שמה כף ועוד כף ומערבבת ממש לקרם, למין קרם סמיך כזה. 3 כפות גדושות של אבקת סוכר ו2 כפות מים קרים. מערבבת היטב שלא יהיו גושים. וברגע שהעוגה יוצאת חמה מהתנור, אני מברישה אותה, וכשזה מתקרר, רואים את כל החלקים המנומרים האלה בלבן, וזה ממש יפה, וזה גם טעים. זהו. זהו, העוגה יצאה מהתנור, וזה הזמן למרוח את הגלזורה. תוכלו לראות את האפקט של המנומר הלבן רק אחרי שזה מתקרר.
צריך למרוח את זה כל עוד ההוגה חמה מהתנור. וכשזה יתקרר, תוכלו לראות כמה זה יפה.